רדיו מלא אדומים בחסות הדומד, מרכז תקשורת, מפיק אולפן, גם רדיו, גם סאונד, גם תמונה. טל מדמון המלך, תודה רבה יקירי. ואנחנו כאן עם ורד חסון, הרבה זמן לא נפגשנו, לא התראינו ולא היינו באולפן, חגים, שבתות. מה שלומך? מצוין, איך אצלך? אצלי בסדר, חזרה לשגרה כזה, את יודעת, לאט לאט זה קורה. עדיין במלחמה, כן. גם בצפון, גם בדרום, גם במזרח. כן. לא תנים לנו שקט האויבים שלנו. המצב, כן, לא פשוט. ומה שחשוב זה באמת איך אנחנו מתמודדים עם כל הדבר הזה. כי זה קשה. זה מחזיר אותנו לסוג של נקודת ההתחלה, אם את זוכרת. לא בדיוק לשביעי לאוקטובר, אבל לחודשים הראשונים שלאט לאט ניסינו להסתגל למצב. רגע, קודם כל נעשה קירות ונציג אותך כמו שצריך. יאללה. אז ורד חסון, נומרולוגית. מאמנת אישית ונומרולוגית טיפולית, מטפלת EMR, ובעצם מאמנת לחיים טובים יותר, לשמחה, לחיים מאושרים יותר, למיצוי הפוטנציאל. בקיצור, זה הזמן וזה המקום להרים טלפון לוורד, ואנחנו עוד מעט נפרסם גם את המספר. אתם מוזמנים להתקשר לוורד, והיא תיתן לכם את השירות הכי טוב, בעיקר בזמנים האלה שאנחנו כל כך זקוקים להם. לגמרי. אז וורד, אנחנו, כמו שאמרתי, חוזרים איזושהי נקודת התחלה. ככה אני מרגיש בכל אופן, שזה לא נגמר מצד אחד. ובאמת, כמו שאמרו לנו אנשי הצבא, שזה הולך להיות שנה פלוס, והנה אנחנו כבר שנה פלוס. ווואלה, עדיין מלחמה בדרום, נכון שהיא לא אותו דבר, לא בעוצמות שלה ולא בכמויות של המחבלים. והצלחנו עם הרבה מאוד הישגים לחסי צינואר, את נסראללה ועוד רבים ורעים שהיו בו דרכנו. אבל עוד פעם איומים מאיראן ועוד פעם איומים מהחיזבאללה שלא מפסיקים לראות עלינו. מה יהיה? אתה יודע, מבחינת הדת אנחנו תמיד נהיה מוקפים באויבים. אתה יודע. אני יודע. זה הצפי. זה היסטוריה וזה עתיד. גמרי, זה גמרי. השאלה זה איך אנחנו מתמודדים עם האירועים שמגיעים אלינו. זה בסוף ברמת המלחמה, וזה גם ברמת המלחמה הפנימית שלנו, וזה ברמת חיי היום-יום שלנו, עם הילדים שלנו, ועם האירועים שמגיעים, כי כמו שאני תמיד אומרת, הדבר הכי קבוע בחיים זה השינוי. כל הזמן דברים משתנים. אז אין לנו שליטה על זה. אבל אני רואה מה קורה, בעיקר לאנשים מבוגרים, ולא רק להם, לכל מי שעסוק 24/7 בחדשות. אני את האירועים על מה קרה ואיך קרה, מקבלת את הטלפונים מאימא שלי. היא בקונטרול. זה קרה, שמעת, היה פיגוע פה, זה שם, הייתה תאונה פה, הייתה, ואני אומרת לה, אימא, תתחילי רגע בטוב, מה הטוב שקרה היום? והמוח שלהם על אלרט של הישרדות. זה מצב של הישרדות. אני אגיד לך למה, אולי בגלל שההורים שלנו עברו משהו בחיים שלהם. בטח. עברו סוג של היסטוריה בתוך המדינה הזאת, היסטוריה של מלחמות, היסטוריה של מאבקים, ולא רק מלחמות כאלה, אלא מאבקי הישרדות כלכלית, נפשית, מבחינת עבודה, מבחינת כל מה שקורה מסביב, והם כל הזמן באיקון כדי לשמור, לגונן אלינו, כי מבחינתם אנחנו במצב של מלחמה, לא יעזור כלום, אנחנו כן, במלחמה. כן, אבל אתה יודע, אנחנו לא יכולים לעשות הכללות. נכון. יש הורים שמתנהלים אחרת. אז זה מנגנון הישרדותי של חיים, זה איזשהו מנגנון הישרדותי של מה קורה עכשיו, מה יהיה עכשיו, עכשיו שנייה, אנחנו לא מדע, ולא בזכותנו יתקיים העולם או ייפול, ולפעמים אנחנו ככה, יש לנו תחושה שאם אנחנו לא, וואי, אני לא אהיה בקשר, אני לא יודע איך אני אסתדר, איך אני... אני הורדתי את החמלים, פעם היה לי התראות חמל בפלאפון, זה גם מקום של הישרדות. נכון. כאילו, אם אתה לא בשליטה, אז מה יקרה? מה יקרה? מה יקרה אם לא יהיו התראות האלה ותשמע חדשות פעם ביום? אפשר להשאיר איזושהי אפליקציה, סליחה שעצרתי אותך. אפליקציה שמדווחת על מיקומים, מתי, מאיפה נורא, מה נורא, זה כדי שתוכלי להתגונן במקרה של חס ושלום. כן, צריך לדעת מה קורה, אבל לא לחיות את זה ברמה היומיומית, אם אנחנו רוצים את הבריאות הנפשית. אז ורד, איך עושים את זה? אתה רואה חדשות, ואתה רואה שם כותרת, הלילה תהיה המתקפה לאיראן. עכשיו, אתה רואה את זה חודש. נכון. לא באמת קורה משהו, אבל יש אנשים שרואים את הכותרת הזאת,
והם נכנסים להישרדות ורצים לחנויות ורצים לקנות והם בהיסטריה ולא מתכננים ולא ממשיכים ולא, זה פשוט עוצר ומפיל ומוריד את האנרגיה ומכניס להישרדות הזאת ולפחד וללחץ. אז איך מתמודדים עם זה, אתה שואל? מה עושים? איזה כלים יש לך לתת לנו? אז כמו שאנחנו תמיד אומרים, הכל מתחיל בראש. הכל מתחיל בראש. עכשיו, כשאתה עסוק במה יקרה, אין לך שליטה על מה יקרה. לא על אם תהיה מלחמה, ואם יהיה פיגוע, ואם היה פיגוע, אז מה אתה הפקיד שלך שם? מה אתה הולך לעשות שם? אין לך שליטה על כל הדברים האלה. הדבר היחיד שאתה יכול לשלוט, זה איך אתה מגיב לאירועים האלה. מה אתה עושה בתוך זה? אני אגיד לך את האמת, כאילו, כשאני פותח ערוץ, כל ערוץ טלוויזיה, אני מרגיש שסוג של תוקפים אותנו מנטלית. לא ממש תוקפים, אלא תוקפים מבחינת ששופכים לנו כל כך הרבה מידע, כל כך הרבה דיווחים, כל כך הרבה פרשנויות, כל כך הרבה דברים ש... תכלס, אם את לוקחת תמצית מכל זה, זה יכול להיות כתבה של 3 דקות במקסימום. אבל אנחנו כל היום חווים את זה. כי הכל כלכלי. הכל כלכלי. הכל רייטינג. כמה צופים, אז צריכים ליצור כותרות מפוצצות. אז כל ערוץ, הוא או ימני או שמאלי, צריך לקחת לכיוון שלו. ואז מציפים אותנו במידע. תחשוב, זה כמו שאתה יושב מול הנטפליקס ובוחר סרט. 7 שעות אתה בוחר את הסרט, ואחרי זה כבר לא בא לך לראות. תכלס. כאילו אני מכינה לעצמי חטיפים, יאללה, אני אראה סרט, ואז אני מסיים את החטיפים עוד לפני שמצאתי את הסרט. הסרט שאת רוצה לראות. אז כשיש לנו מבחר, הבחירה היא הרבה יותר קשה. אנחנו מוצפים במידע, מוצפים בעצם בכל מה שקורה, באינפורמציה, ולא יודעים בעצם איך להתמודד עם זה. אז מה, להתנתק? ולכן זה לא להתנתק לגמרי. אבל כן, להוריד הרבה מהמינונים, אי אפשר לחיות בתוך החדשות, ולקחת גם דברים בערבון מוגבל, לא כל כותרת זה מה שבאמת יקרה, בטח אם מדובר בעתיד, היה פיגוע, היה זה, אוקיי, זה משהו שהיה. אבל המתנה הכי גדולה שאנשים יכולים לקבל לחיים שלהם, ולא ברמת סיסמה שי, היא הנוכחות. להיות כאן ועכשיו, כי כשאתה עסוק בעתיד, אתה עסוק באשליה. עכשיו, זה יכול להיות כך קשר זוגי. בוא נדבר רגע. אני יכולה להיכנס לקשר זוגי, אוקיי? נכנסתי לאיזה קשר זוגי. ועל פניו אני מזהה שהבן אדם הזה הוא כל מה שלא מתאים לי. כאילו התכנון שלו זה משהו אחר לגמרי, הוא סתם דוגמה, רואה את החיים כדרך עולם. הוא רוצה לחיות בחול, לגור בחול, לטייל בחול. זה לא אני, לי יש 4 ילדים, אני, זה איפה אני יכולה ללכת עכשיו לחיות עולם כדרך חיים? לא ריאלי. הבן אדם הזה נראה כזה שמאוד חשוב לו להיות הוא עצמו, ואז איפה הוא יראה אותי. כל מיני דברים שאני אומרת, בואי נה, הוא גם כזה והוא גם כזה, לא יכול להתאים. ואז שאני אומרת שנייה, אני מזהה פה דברים, אבל רגע בוא נראה, מה יהיה הלאה, אם זה באמת כזה. ואז כשאתה מחליט לא לברוח, אלא להיות נוכח, אז אתה פתאום מגלה שהדרך חכמה מההולכים בה. כי פתאום קרה לבן אדם הזה משהו שהוא התאהב, ופתאום כל התוכניות שלו השתנו, והוא בכלל לא רוצה כל היום לטייל חול. פתאום הוא התאהב, והוא רוצה להתמקם בארץ, והוא רוצה משפחה, והוא רוצה בית. ופתאום הוא היה נראה כזה, ופתאום יצא ממנו משהו אחר לגמרי. כאילו, אנשים כל הזמן משתנים. עכשיו, הדבר הזה זה הפחדים שלנו. מה יהיה? סליחה, אנשים משתנים, או ההשקפה שלנו עליהם משתנה? לא, הכל ביחד. את אומרת, זה מה? בסוף הכל שיקופים. אז אנשים כן. אבל להיות רגע, קודם כל להיות. אוקיי. קודם כל להיות. ברגע שאתה עסוק במה, הוא יהיה כזה, הוא יהיה כזה, הוא יהיה כזה, אתה כבר עסוק באשליה, ואז הפחד מהעתיד גורם לך ללכת בהווה. אתה מפספס גם את ההווה. גם את העתיד. וגם את העתיד. זה כאילו משאלה או מחשבה שמגשימה את עצמה בסוף. לגמרי. כי זה הכיוון שאת בחר. בדיוק. קח זוגיות,
אם כל פעם יהיה בראש, טוב, אני יכול תמיד ללכת, לא יהיה טוב, אני הולך, אז הטריס הזה, הקבוע שיורד, כן. יהיה שם על בסיס קבוע. לא יתחבר שם כלום. אבל אם אתה תגיד, וואלה, אני מתחייב, ואני רוצה את הזוגיות הזאת, אני רואה את זה כקשר לקדימה, לעתיד שלי, אני רואה פה הצלחה, משהו אחר יקרה. אבל כל עוד אתה, טוב, לא טוב לי, אני יכול ללכת, כל שנייה שלא יהיה טוב, אתה כבר המחשבה, יאללה, אני קם הולך או לא הולך? חפש לגלגל הצלה. כן. אבל הנוכחות, איזה מתנות יש בנוכחות, כי הדרך באמת יותר חכמה מההולכים בה. כל הפחדים שלנו זה הרי אשליה, יכול להיות שהם בכלל לא יקרו. אז מה, ללכת רק מעצם זה שאני מפחד? החרדות שאנשים חווים, זה אשליות. 99% לא מתקיים. זה מחשבה. תחשוב שכל החרדות והפחדים שאנשים חווים, זה ממחשבה אחת. מחשבה אחת, מחשבה. ושצאת לך מחשבה פתאום. אז רגע, אני שואלת אותך משהו. כן. אוקיי, אני שואלת אותך משהו. תודה על המשקפיים, מתנה? אז יופי, עכשיו אני שואלת אותך. כן. אתה צריך עכשיו משקפי שמש? לא. למה לקחת? כי נתת לי אותו. אוקיי, אתה לוקח כל דבר שנותנים לך? לא. אז למה לקחת? חשבתי שזה חלק מהתאגה שרצה להסביר לי משהו. וזה בדיוק חלק מזה. זו הדוגמה. אוקיי. וזה בדיוק הסיפור של המחשבות. אנחנו יכולים לקחת את המחשבות, ואנחנו יכולים לבחור לא לקחת. למה? כל דבר בחיים אתה לוקח? ממש לא. ממש לא. אני בוחר מה לקחת, מה לא. אתה בוחר מה לקחת. בדיוק אותו דבר במחשבות. אתה צריך לבחור איזה מחשבה אתה לוקח, ואיזה מחשבה אתה לא לוקח. תעצור שנייה, תבדוק. אבל כדי שזה יקרה, אתה חייב לזהות את המחשבות שלך. ואם לא תזהה את המחשבות, אז לא תדע. אתה אוטומטית תיקח אותם. הרי מה קורה? ברגע שאתה תהיה אחראי למחשבות שלך ותזהה מה נכנס לך, תוכל לסנן. אתה תוכל לנהל את הרגשות שלך. כי המחשבה מנהלת את הרגש. אז אם אתה תבחר אם לקחת את המחשבה או לא, ניתן לך דוגמה, זה כמו כביש סואן. אוקיי. תחשוב שאתה בכביש סואן, עומד באמצע, ומלא רכבים ומסעיות באים עליך, מה אתה תרגיש? פחד מוות. פחד מוות. אבל מה יקרה אם אתה תלך הצידה, שב על איזה גבעה, ותתבונן בכל המכוניות, איך אז תרגיש? לא מאוים, רגוע. רגוע, כי אתה יושב במקום שלך. אז קודם כל, מחשבות... טבען לחלוף. הם לא באמת אנחנו, הם חולפות. אז קודם כל להבין שזה בסדר שמחשבות חולפות. עכשיו, כשאנחנו באוטומט ואנחנו לא עוצרים, אז אנחנו מזדהים עם כל מחשבה. אני לא מספיק טוב. שנייה, האם אתה באמת לא מספיק טוב? שים סימן שאלה. למה אתה לוקח אותה, את המחשבה הזאת? תעצור, תבדוק אם אתה רוצה לקחת או לא. וואלה, אני מספיק טוב, הייתי שם טוב, הייתי פה טוב, ופה, במקרה הספציפי, פישלתי, אנחנו בני אדם קוראת היינו. סדר, טועים, מתקנים. אבל תחשוב, אם אתה רוצה לקחת את המחשבה הזאת של אני לא מספיק טוב, זה המקום רגע לעצור, ולהבין, וואלה, המחשבות ירוצו לנו בראש, תן להם. אז לקחת רק את המחשבות הטובות, אבל להזדהות רק עם מה שבאמת נכון לך. שים סימן שאלה. איך אני יודע מה נכון לי? תעצור ותשאל את עצמך, רגע, האם המחשבות הזו מזיקה לי או מיותרת? היא באמת נכונה, שאתה יצאת היום, פישלת ברדיו. כן. יצאת הביתה, איזה פאקס. איזה גרוע יצאתי. איזה גרוע אני, מה, אני לא מסוגל לנהל את זה? וזה האוטומט. אבל אם תעצור, תגיד, רגע, האם אני באמת גרוע? קח את ודף, תרשום את כל המחשבות שמנמיכות אותך רגע, כי אתה עכשיו... מתי תעצור לבדוק? כשאתה נופל למטה. למה אני נופל למטה? שנייה. בוא ניקח דוות, נרשום רגע את כל מה שרץ. פישלתי, אני לא מספיק טוב, אני לא. הכל תרשום. ואז שים ליד כל מחשבה, סימן שאלה. איך אתה רגיל? ותשאל, האם אני באמת לא מספיק טוב? אוקיי, אז אולי פה ספציפית לא תפקדתי טוב. אבל בשידורים האחרים, ברצף... אם לא היית מספיק טוב, היית פה בכלל, אם לא... מסתכל אחורה על כל ההישגים ומחזק... מסתכל על התמונה הכולל. הרחבה. אוקיי. צא רגע, תסתכל לדווח הרחב.
זה כמו שפעם אמרת לי, הראית לי על איזשהו דף, אמרת לי, יש פה נקודה. נקודה? על מה אתה מסתכל? על נקודה או על הדף? יש פה דף לבן. יפה, זה בדיוק. זה בדיוק, על מה אתה בוחר להסתכל? אז קודם כל זה גם לדייק את עצמך. דיוק זה מלאכת קודש. אתה מדייק, אתה מדקק בצורה מאוד עדינה. דק, דק, אתה מאוד זהיר. קונטרול. דיוק זה מאסט. אז רגע לדייק את עצמך, לפני שאתה מכניס את הזבל המחשב המנטלי לגוף. אתה זוכר שנתתי את הסיפור עם פח הזבל. כשיש זבל בבית, אנחנו רצים להעיף אותו, למה מסריח, לא נכון. נעים, יבואו אורחים, מה יגידו, דחוף, דחוף להוציא. אבל מה עם הזבל המנטלי? זה לא רק ריח לא נעים, זה מחלה כל דבר טוב בגוף שלנו. אשכרה. הזבל המנטלי הזה פוגע בנו, הוא רומס אותנו. הוא לא מסוכן, ריח, עושה את הסבבה. אבל מה פה? אתה, משקעים. הגוף מתרכב. אתה הורג את עצמך, אתה נופל לתאומות. אז רגע, תבחר, מה אתה לוקח? אתה מתלבש בבוקר. עכשיו עוד דבר, אתה בוחר לא לקחת את המחשבה, הרי איך עובד המוח? יש עירור, עירור ראשוני שאי אפשר לשלוט בו, ואז יש את המחשבות. אוקיי. במחשבות, אנחנו יכולים לנהל אותם. אנחנו יכולים להבין שהן מחשבות, אנחנו יכולים לקבל שזה בסדר שיש את המחשבות האלה, אם נילחם איתם, מה קורה במלחמה, אתה מוציא יותר אנרגיה, יש... לא יעזור לי, תן להם לשוט, אבל תבחר מה אתה לוקח. זה להתרכז באופטימיות, זה לצול את המחשבות הטובות, ולאלה שיותר חשובות לתת להם במה, ואלה שפחות, כל הזבל שאמרת, פשוט לתת להם להמשיך הלאה? לתת להם להמשיך לנוע. הלאה, להבין שהם חולפות, ולהחליט עם מה אני מזדהה, כי יש פה, אם אני לוקחת את זה או לא, וואלה לא יצאתי בסדר. בסדר, אז לא יצאת בסדר פה. האם את כזאת תמיד? לא, לא נורא. לא נורא, וזה גם בתוך התמודדות עם כעסים. יש פה חתיכת דרך, כי הזבל המנטלי הזה הוא באמת, המחשבה מנהלת את הרגש. ברגע שאתה תשלוט במחשבות, אתה תנהל את הרגשות, וכמו שאני תמיד אומרת, חלק מאינטליגנציה רגשית זה היכולת לנהל את הרגש בצורה אינטליגנטית. איך עושים את זה? מודעים למה שקורה קודם כל, כי אנשים לא עוצרים. הם רצים okay. במחשבות, okay. ואז הם רגע אפ, רגע דאון, רגע נופלים, רגע קמים, אין איזונים. עכשיו, חשוב להבין עוד משהו. את מדברת על דברים, על שפה מאוד פשוטה, אבל היא מאוד עמוקה, מאוד חכמה. מאוד עמוק, מאוד עמוק, אתה צריך להבין. מאוד חזקה. תינוק בא לעולם, תינוק זה תיקון. אנחנו באנו לפה לעשות תיקון. לעבוד על המידות שלנו. עכשיו, באופן טבעי, המידות שלנו, יש מידות דתור בתורה, ומידות דתיקון. המידות שלנו, קודם כל, לא מתוקנות. אנחנו באנו לפה לתקן אותן. תחשוב על תינוק. אוקיי? תינוק נולד, הוא אנוכי. הוא רעב, הוא בוכה. הוא רוצה שיביאו לו, החליפו לו חיתול, הוא רוצה שיתנו לו אוכל. מה אכפת לו מה אמא שלו עושה? תכלס. לא מתחשב, אומר מסכנה אמא, עכשיו ילדה אותי, עייפה, רוצה לישון. כן. הוא רעב, הוא בוכה, לא מעניין אותי, אני אצרח עד שאתה בואי ותתני לי את האוכל. הוא אנוכי. עכשיו, אנחנו גדלים לתוך הכעסים, לומדים לריב, רגע, אנחנו קיצוניים פה, ילדים, רבים, בהיסטריה, פוגעים, צועקים, לא מבינים את החיים, אוקיי? בתור ילד. אבל אנחנו כל החיים צריכים לתקן, הגענו לא מתוקנים. אז אוקיי. אנחנו צריכים לתקן. וכדי לתקן, אנחנו עובדים חיים שלמים כדי לעשות את עבודת התיקון הזאת. וכדי לתקן, אנחנו צריכים להבין שכשמידה יוצאת מגדר מידה, שם יש בעיה. כי אמרתי לך, מידה היא מדודה. מידת העצב, מידת הכעס, מידת... יש אנשים שהם מנותקים. יש אנשים שהם רק במקום הטכני, שאין חיבור בין רגש לשכל. יש מלא, אני רואה אצלי בקליניקה, כמויות של אנשים עם מיליון בעיות, אבל זו המטרה שלנו, לתקן. אני עוצר אותך כי... טל מעדכן אותי שאם תוכלי לזוז לי טיפה לפה, בדיוק. אוקיי. מושלם, מושלם. סבבה.
כן. אז אני אומרת, סבבה, אני אומרת שכל החיים באנו כדי לעשות את עבודת התיקון. אז קודם כל, עבודת התיקון היא העבודה הכי קשה והיא קשה לכולם. אז לדעת ולהבין את זה, זה לא פשוט. ואחרי שלאט לאט אנחנו ניצור סוג של איזון, אז לאט לאט נלמד ויהיה לנו יותר קל בדרך, והדרך תיראה אחרת, וזה להבין שאין דבר כזה שהכל טוב סבבה, שבחיים יהיה קשה ויהיה סבבה, וזה החיים, לא להתרגש מדברים שקורים, זה לדעת קודם כל לקבל את הדברים בפרופורציות. בושם. פרופורציות. יש פה המון כלים שנתת פה, על הדרך אפילו, אני יודע שהתכוונת לזה, אבל זה נראה כאילו שלא התכוונת, וזה יצא מעולה, כי את דיברת פה על כלים להתמודד עם מצב שהם, מצב נתון, כמו שנמצאים בו כרגע, ששוטפים אותנו במידע ואינפורמציה, ולחצים מפה ומשם ומכל הכיוונים. בוא תכלס נגיד שהחיים במדינה כרגע הם ממש לא קלים ולא פשוטים. לגמרי. ועם הכלים האלה שנתת פה, מה לקחת ומה לא, וגם להיחשף פחות אינפורמציה שיכולה לגרום לנו בכלל תחושות רעות, ואנחנו יודעים שמחשבות רעות, תחושות רעות והתמקדות בפסימיות גורמות למחלות. לגמרי. וזה חיבור ישיר בין רגש, בין נפש, כמו שדיברנו על זה בעבר. כן. אז פשוט לנטל אותנו ברעשי רקע. אז לבחור מה לקחת, גם שם. להבין מה זה עושה לך, לבחון את עצמך, אם אתה כל היום בחדשות, כמה אתה באמת, יש את החיות, כמה יש באמת השמחה, כמה אתה מסוגל לתפקד מסביב, כמה, שים לב לעצמך מה זה עושה לך, עכשיו אם זה עושה לך טוב, סבבה, אבל אין סיכוי, כי כשאתה חי בתוך הטירוף הזה, אתה כל היום חי חדשות, אתה כל היום בהישרדות, אתה עצוב, כי כל יום יש פיגועים וקורים דברים, זה מה שהופך להיות החיים שלך. אלו החיים שלך. שאלה אם אתה רוצה לחיות אחרת. אז קודם כל תשאל את עצמך מה אתה רוצה. אז הכל קשור לשליטה בעצם. הכל קשור במה אתה בוחר לקחת, והכל קשור בראש. במה נכנס לך לשלוט, לנהל את הרגשות. זה ממש עבודה. ממש עבודה. זה חתיכת עבודה. 24/7 חוץ מה... כי גם בתוך כעס, בוא תחשוב על כעס. מה קורה בזמן כעס? הרי מה הדת אומרת לנו, הכל כך חכמה הזאת? לגמרי. מה הדת אומרת לנו? כל כתוב שם. הדת לא אוהבת קורבנות, היא לא אוהבת גאווה, והיא לא אוהבת אנוכיות. עכשיו, כשאנחנו כועסים, אמרתי לך, יש שם מידת גאווה, אני רוצה שיעשו מה שאני רוצה. ויש שם, יש שם אנוכיות, אני דואג לעצמי. אז שנייה, אתה כועס, תעצור שנייה, צא מעצמך רגע. תחשוב למה הבן אדם השני עשה את מה שהוא עשה. רגע, תעבור אליו. אל תהיה אנוכי. הרי הדת מלמנת לא לחשוב עליך. תמיד אני אומרת, בוא ניכנס לנעליים שלו. רגע, בדיוק, תעצור שנייה, תיכנס לנעליים שלו. למה הוא עשה את מה שהוא עשה? מאיפה זה מגיע אליו? למה הוא עשה את זה? האם הוא בא בכוונה לפגוע בך? האם זו הייתה המטרה שלו? בטוח שלא. אז משהו שם קרה בדרך. אז להיות רגע אמפתי. לצאת מעצמנו, במקום להיות בגאווה וקורבנות, אכלו לי, שתו לי, תראה מה הוא עשה לי, תחשוב עליו רגע. ואז משהו נרגע, רגע, אולי הוא עבר איזה לילה קשה, או איזה יום קשה, אולי הוא לא התכוון. מידת הענווה, אל תשפוט, תשפוט לכף זכות. רגע, בוא נבין מה עבר עליו. מידת היראה, מה אומרת היראה? קח צעד אחורה, אל תהיה אתה במרכז. תן מקום לאחר כדי שתוכל להקשיב, תוכל לשמוע, כדי שתוכל ללמוד. תכניס את המידות האלה בכעס ותכניס אהבה. כשאנחנו רבים בינינו, בני זוג, או אנחנו עם הילדים שלנו, כמה קשה זה בתוך ויכוח להסתכל ולהגיד, וואלה, אני סופר כועס, אבל אני מת עלייך. אבל אפשר. זה קשה, קשור. אבל אפשרי. לגמרי. ואז משהו שם התרחקך. הבלון מתפוצץ. ומשהו בכעס נרגע, כי זה מידה שהיא לא רצויה. יש מידות, רגשות רצויים ורגשות לא רצויים. לכל אחד יש מקום ותפקיד חשוב, אבל המטרה, להגיע למקום שניקח את הדברים יותר רגוע, שננסה לכעוס כמה שפחות, שננסה לנהל את הכעס בצורה נכונה, וכל זה מתחיל מלנהל
את המחשבות. וזה לא פשוט, וזה הדרך. ורד, אני, קודם כל אין לי מילים, אני מרותק לכל מה שאת אומרת, ואני מאמין שגם המאזינים וגם הצופים שלנו שותים את כל מה שאת אומרת לנו, כי זה כלים שניתנים קודם כל בחינם על ידך, נתת לי כאן ייעוץ מדהים ומקצועי, אין לי מילים. זאת אומרת, אם אני מסתכל עכשיו על עצמי ואני מנסה תוך כדי שאת מדברת, להעלות כל מיני תסריטים שאני עברתי אותם, אם זה עם אנשים ואם זה משפחה ואם זה whatever, אז אני ממש רואה שהייתי יכול בסטייה קטנה, שמאל או ימינה, בהסתכלות אחרת, לעבור את זה בצורה הרבה יותר קלה, כל מיני מצבים שאולי אם הייתי נותן פחות לכעס להשתלט עליי, אז הייתי עובר את זה בצורה מה זה אלגנטית והייתי יוצא גדול. וזו החוכמה שלנו בעצם. האמת שבכל דבר. ותכלס אנחנו יודעים שבסוף רוב הדברים מסתדרים. רוב הדברים מסתדרים בסוף. רק המחשבות האלה שמשבשים אותנו, והכי חשוב, כמו שאמרת, לשלוט עליהם, ולקחת את הדברים... כן, לא לתת כמו... גם מקום לרגשות, כי רגשות שלא משחררים, שלא מדברים עליהם, שלא מוציאים החוצה, הופכים להיות מחלות. בדיוק. אז לתת מקום, לדבר על דברים, ליצור שחרור, ולחשוב מה המטרה שלי, מה אני רוצה להשיג באותו ויכוח או כעס או... ואיך אני מתנהל מול זה. כמובן שאלו אותי בלי מילים כרגיל, ואני מאמין שכל מי ששמע את השידור הזה, ואנחנו גם נעלה אותו ליוטיוב, שוב, לכל מי שפספס, אני רוצה להודות לך קודם כל שעשית מאמץ אילאי כדי להגיע אלינו. אגב. הספק להגיע אפילו לפני שעה 12, שזה בכלל מעולה, והיית בשידור שלנו. בעזרת השם ביום שלישי הבא גם כן אנחנו נהיה פה. בעזרת השם. ונערך אותך עם בשורות יותר טובות. אמן, אמן, אמן. ושבעזרת השם העם הזה ימשיך להתחזק עם הכלים האלה שנתת פה, עם המקצועיות שלך ועם הדיוות שלך, להצליח לעשות לנו את החיים קצת יותר קלים, ולא לחשוב על העתיד הרע והפסימי שאנחנו רואים. מה יהיה? אנחנו לא יודעים, אין לנו שליטה. תתעסקו במה שבשליטתכם, באיך אתם מגיבים לדברים, נקודה. מספר הטלפון של ורד, וחבר'ה, תרוצו מהר לרשום אותו. 050-0506-302514. ונחזור על זה שוב, לאט לאט, 050-6302514. ורד חסון, מאמנת אישית, נומרולוגית טיפולית, מטפלת EMR, ומאמנת לחיים מלאי שמחה ומיצוי הפוטנציאל האישי. אישי, חבר'ה, רוצו מהר. ותעזרו בוורד, וורד היא באמת מאמנת מכל הלב, קודם כל היא פועלת מבחינה רגשית, פועלת מאוד מתחברת לכל מטופל וכל מי שבא להתייעץ אצלה, אני מודה לך שהיית אצלנו כאן באולפן, ולכל הכלים שנתת לכולנו, תודה רבה רבה רבה, ובוא נשמע את One Nation, עם אחד, עם מאוחד אחד שבעזרת השם נמשיך להיות כאלה מגובשים, מחשבות טובות. אמן, טובות וטובות עם וו. טובות וטובות, וטובות, בדיוק. דרך. תודה רבה.